מה אתה? מומחה לאדברטייזינג. שמה זה? אתה מבזבז את הזמן. אני טרז'ר. אני יועצת אסטרטגיות שיווקיות לכל מיני תנועות נוער. לא, יאחות. משכחת הכל. מהממת. תודה. טוב, מי הקבוצה הראשונה שמציגה לנו? מי שפה. בשם. כן. כן, מריה. כולי אוזן. אכן תמורות מזעזעים, אתה לא חושב? לא חושב? אוקיי. במעבר חד, הנה כתבה בנושא מאוד מעניין מפני כתבנו דון ויידר לענייני השומע הצעיר. ערב טוב. השבוע הולך להיפתח בטבריה קן חדש, של השומע הצעיר. למען פתיחת הקן, אנו זקוקים למדריכים. אנו קוראים לכם, נערים ונערות, לבוא להדריך בקן החדש. שקט. מה זה? זוז דום, אני אקריא. אבל לא, אתם הזזתם את זה מוקדם מדי. אני יודע. יאללה, תמשיכו אתם בטלוויזיה קצת. אבל אתם עושים רגע ניסיון שני? כן. לא. אתם מתחילים את ההמחשות פה. Ready? Go! אכן תמורות קשות, אתה לא חושב? במעבר חד, הנה כתבה בנושא מאוד מעניין מפי כתבנו דון ויידר דור, לענייני השומע הצעיר. ערב טוב. השבוע הולך להיפתח בטבריה קן חדש, של השומע הצעיר. למען פתיחת הקן, אנו זקוקים למדריכים. אנו קוראים לכם, נערים ונערות, לבוא ולהדריך בקן החדש. אנו צריכים אתכם כדי להעביר את הערכים החשובים לתנועה. מעורבות בחברה, שוויון ואחוות עמים. נערים ונערות שיוצאים לעבוד עם ילדים, שיודעים להעביר תחושה של דמות מוסרית בוגרת. המדריכים יקשיבו לחניכים. יטיילו איתם. ויהיו להם מודל לחיקוי. אם אתם חושבים שאתם מתאימים לתפקיד, בואו לקן טבריה. רגע, בוא ניתן אנחנו לא כמו אף אחד, אנחנו ייחודיים, אני צריך לשמור על זה. דבר ראשון, אי אפשר להתעלם מההזדמנות השנייה שניתנה לכם, פרצת צחוק המגוחכים במיוחד של גיא, קצת קלקלו. יש לקחת זאת בחשבון. עם זאת, הצלחתם להוציא ממני חיוכון, דבר ראוי לה. אהבתי את הסצנות של מאחור, התיאטרליות החמודה שבעצם המחישה את מה שהכתבים הרציניים באו לומר. זה היה מאוד יפה, השילוב, הקונטרה הזה. אהבתי, באמת? אהבתי. לייק. גם אהבתי את כל הגישה הזאת
של ילדי המצוקה. אני התחברתי לגיא ללב. אני ראיתי את המגישים שלנו, ואני אמרתי... כאילו, איפה בטקסט שלנו שמעת את ילדי המצוקה? ראיתי את מגישי הטלוויזיה ואמרתי, מישהו חייב לעזור להם. אותי? קניתי. הנה, תורה גם את צוחקת. אבל זה לכם. טוב, סליחה לך הבית? תודה לכם. רוצים להעלות את הביטחון העצמי לילדים? רוצים גם אתם לעזור לילדים שנפגעו? רוצים להפסיק את האלימות? רוצים גם אתם להכיר חברים חדשים? בואו לכנס של השומר הצעיר, בואו להדריך, לחוות, ליהנות, לגדול, לפתח ביטחון עצמי. לגמרי. אני פשוט התאהבתי בילדים הקטנים המסכנים האלה. הם פשוט... וואו. הם במצוקה, לא אנחנו. וואו. באמת, באמת. אני חושבת שאם תרשה לי להוסיף, אני חושבת שהמשחק היה פשוט מאוד רגיש, מינימליסטי, מאוד נגע לליבי, אהבתי. גם פה הייתה איזה מין קונטרה ממש מרתקת בין הקריינית לבין המשחק, גם מאוד מעניין, ככה מאתגר את העין, את האוזן. טוב. ריח של מפיץ, חוץ מזה, אהבתי את הבימוי, את הלוקיישנים על הסטייג', זה היה מאוד מעניין. איך כל המשחק הזה, מי מקדימה, מי מאחורה, ברור. זה היה... תשמעו, אין ספק שההחלטה היא מאוד קשה. יש פה שתי קבוצות, שני כנים למעשה, שעשו עבודה מאוד מעניינת. אני לא יודעת מה לעשות. לא, אנחנו אולי נתייעץ גם עם טוויטי? טוב, מה לי לחשוב? אנחנו נשקול להשתמש בשני הסרטים. אין ספק, אין ספק. להשתמש. אנחנו... פשוט אנחנו חייבים להכריז או לנצח. אז לא, אנחנו נגד תיקו. אנחנו בעד תחרות חופשית. אני חושבת ש... טוב, תגיד את ההכריז על ההסקה. רואים את המדעיות. טוב, נכנסים סוף לכל דבר, לא? אז הקבוצה המנצחת היא הקבוצה השנייה! תגובת הקבוצה מפסידה. היינו טובים, אבל זה השופטים שהיו לא בסדר. אני לא יודעת מה עובר עליהם היום, אבל משהו לא בסדר פה. כן, בידיים לכל. אף אחד אינו מקופח. אני חושבת להזמין את הקבוצה שהפסידה. איזה מה זה נורא?
משעשע שזה לא נורא. בוא נכיר אותם מצורקה. טוב. וקודם. ולא היו מספיקים. כאילו קראתי את הכסף שלי, וכן, מה אתה רוצה?